אתם מאזינים למקשבת, הפודקאסט של הבגרות במחשבת ישראל. מגיש נדב שנב, שזה אני. הרב אלימלך בר שאול הוא המקור הראשון שלנו בפרק, והוא מדבר על שני סוגי אנשים, איש הפנים ואיש החוץ. איש החוץ הוא בן אדם שמתעסק כל הזמן במה שמחוץ לנפש שלו, אם זה קשור לעשייה ולדברים שקורים בחוץ, אם זה גם קשור לדברים שליליים כמו תאוות וכאלה. הוא לא מתבונן לתוך עצמו. היתרון שלו הוא קטן, כאילו הוא מחובר לאנשים וכאלה, אבל הוא לא מסתכל לתוך מה שעובר עליו, הוא לא יודע להבחן את התחושות שלו, וגם נגיד התורה שהוא לומד, היא לא נספגת בתוך הנפש שלו, הוא רחוק מהעולם של חזרה בתשובה, כי הוא לא יודע לתקן את עצמו, יש בו משהו חיצוני מדי. לעומת איש הפנים שהוא בן אדם שמתעסק המון בפנימיות שלו, בעולם הפנימי שמפעיל אותו ברגשות, בתחושות, ברוחניות שלו, כל מה שקשור לבנייה האישית. מתוך הדבר הזה הוא גם רואה את העולם שבחוץ. הוא לא מנותק מהעולם שבחוץ, אבל כל ההסתכלות שלו מתחילה מהבפנים שלו. והרב אלימלך בר שאול מתאר שהיתרון האמיתי הוא אצלו, כי הוא קרוב יותר לעולם של תיקון ושל תשובה. ויותר מזה, הוא גם מסוגל להתמודד יותר עם משברים, כי הוא מכיר את עצמו טוב. כי מתוך ההסתכלות הפנימית שלו על התכונות שלו, הוא יודע להגיד מה עובר עליי, למה זה עובר עליי, ואיך אני מתמודד עם המשבר שעובר עליי. אז היתרונות של איש הפנים זה שהוא מתעסק יותר בתכונות האישיות שלו, וככה יותר יכול לחזור בתשובה ולתקן, וגם שהוא מסוגל לעמוד בפני משברים יותר מאשר איש החוץ. היתרון של איש החוץ הוא קטן, החיבור למה שקורה בחוץ, אבל בסופו של דבר הרב אלימלך בר שאול הרבה יותר תומך באפשרות להיות איש הפנים, שהוא לא מנותק מהבחוץ, הוא מתחיל מבפנים, וככה מחובר גם למה שקורה בחוץ. פרנקל וצייטלין, לפי השמות שלהם האשכנזיים אתם יכולים לזהות שהם היו בשואה, מה שגרם להם לשאול כל מיני שאלות על משמעות החיים ועל הנשמה שלנו. אז פרנקל מדבר על זה שכל אחד צריך לברר את מטרת החיים שלו. למה זה? הוא היה בשואה והוא ראה דברים קשים, הוא שם לב שמי שיודע בשביל מה הוא חי יכול לשאת כמעט כל איך. הכוונה היא להצליח באמת לעבור דברים קשים מאוד, כי הוא פשוט יודע למה הוא כאן. לכן אם בן אדם ידע מה המטרה של החיים שלו, מה המשמעות, הוא ירצה לחיות, הוא ירצה לשרוד, והוא גם יצליח ככה להתמודד עם הקשיים שלו. צייטלין מדבר על דברים קצת יותר מורכבים, יותר עמוקים. הוא מדבר על הנשמה, אוקיי? הוא אומר ככה, אנחנו בחיים שלנו יש לנו נשמה בתוך הגוף שלנו, ואנחנו הרבה פעמים יכולים לעשות דברים שאנחנו מתחרטים עליהם. מה גורם לנו להתחרט? למה שלא נשאר בחטאים שלנו? כאילו, למה שלא נמשיך לעשות את אותם הדברים? זאת אומרת שהנשמה שלנו היא רוצה שאנחנו נתקן, היא גורמת לנו להרגיש לא בסדר עם דברים לא טובים שאנחנו עושים, וזה מטריד אותנו. עכשיו, יש אנשים שלוקחים את הקול הזה ואומרים, טוב, מפריע לי, אני לא רוצה להרגיש לא נעים עם עצמי, אני לא רוצה גם להרגיש שאני לא בסדר. בוא נפצה על זה בדברים אחרים, אומרים, כן, למשל, בן אדם יכול לקנות לעצמו איזה רכב טוב כדי להרגיש שהוא מספיק חשוב וטוב, למרות שהוא עושה מעשים לא טובים. או נגיד, בן אדם יכול לרצות לשכוח מאוד מאיזה משהו, יאללה, טרח לתוך הפלאפון, ככה זה עוזר לי קצת לשכוח ממה שמפריע. אבל מה הוא אומר צייטלין? שבסוף זה לא יעזור. בסוף הקולות האלה ימשיכו ללוות אותנו, כי ברגע שיהיה לנו את הדבר הזה שאנחנו מנסים להשיג בחומר, אנחנו עדיין נמשיך לרצות משהו אחר, אנחנו לא נהיה מסופקים. משהו עדיין יטריל אותנו, הנשמה היא בסוף חזקה מהכל. לכן הוא אומר, בסוף בן אדם צריך להקשיב לקול הפנימי שלו, ואם יש לו קול שאומר לו לתקן את המעשים, לחזור בתשובה, להפוך את המציאות שלו ליותר שלמה וטובה, לזה הוא צריך להקשיב. ומה הדרך הכי טובה לעשות את זה? כמובן שתורה ומצוות. בסוף אנחנו לומדים ורואים שהתורה היא מחיה אותנו, והיא הופכת אותנו לאנשים הרבה הרבה יותר שלמים, רוחניים, שגם עושים מעשים טובים, ומפתחים את העולם הזה. זה מה שצייטלין ופרנקל אומרים, ועד כאן. מהר"ל היה אחד מהרבנים שחיו בימי הביניים, אחד מתותחי העדות המרכזיים, כתב מלא דברים חשובים מאוד. הוא מדבר על זה שאנחנו צריכים להוציא כל החיים מהכוח אל הפועל. הבן אדם הוא נברא עם כל מיני יכולות, והוא צריך להוציא אותם. זה בשונה ממלאכים למשל, שהם נבראו כבר שלמים, והם לא צריכים לתקן את עצמם, הם כבר נבראו בפועל. או נגיד בהמה, כן, שכל מה שיש בה כבר קיים בה, היא לא מתקדמת לאיזשהו מקום, לכן קוראים לה בהמה, מה? האדם, בשונה מהם, הוא מוציא מהכוח אל הפועל. לכן הוא נקרא אדם, בדומה לאדמה, ששניהם יכולים להוציא משהו שעדיין לא קיים. הוא מדבר על זה שאנחנו בחיים מנסים ולא תמיד מצליחים, באופן מובנה. לא מצליחים הכל, אבל עצם הניסיון שלנו זה מה שחשוב. אז בן אדם למשל שמנסה להגיע לשלמות בחיים והוא נפטר לפני שהוא הצליח, או שמשהו גרם לרצון שלו לא להתממש 100%, עדיין עצם זה שהיה לו רצון נשמתי להיות טוב, המגמה שלו הייתה חיובית, אדם שרוצה לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה, עצם הניסיון הוא מה שחשוב. הוא מדבר גם על זה שבעולם הזה הנשמה שלנו היא תמיד בתוך חומר, בתוך גוף, וזה כמו בת מלך, נסיכה, שמתחתנת עם עירוני,
יענו בן כפר, שהיא תמיד תרגיש שהוא כאילו, הוא לא ברמה שלי, הוא קטן עליי, כאילו די, אני רציתי נסיך, לא מישהו כזה. אז גם הנשמה בעולם הזה זה קצת זר לה, העולם הזה הוא כאילו מלא בחול עבורה. מה הפתרון? תורה ומצוות, בן אדם שלומד תורה, מקיים מצוות, דבק ברוח, הוא מרווה את הנשמה שלו ככה יותר טוב לה, ולא. רש"ר הירש, גם כן, לפי השם שלו אתם יכולים לזהות, בן אדם שחי בגרמניה, רב מאוד מאוד חשוב ומעניין, הוא כתב דברים בצורה נעימה כזאת וכיפית, יום אחד יוצא לכם, ממש כדאי. הוא מדבר על החטא של אדם הראשון. אדם הראשון חטא והוצא מגן עדן. השאלה מה זה אומר עליו? אז הנצרות תבוא ותגיד שמאז הוא הבן אדם הוא תמיד חוטא, אין מה לעשות. בגן עדן הוא יכל להיות מושלם, בעולם הזה הוא לא. אין מה לעשות, הוא תמיד יהיה בחטאים, ככה מתייחסים גם למה שבין אדם לאשתו, ולכל היצרים שלנו אנחנו חוטאים. והלוואי שיום אחד השם יסלח לנו על הכל. לעומת זאת היהדות אומרת, מה פתאום? אין דבר כזה שאנחנו מאז חיים בחטא, ממש לא. הסיבה שבן אדם הראשון, שהאדם הראשון הוציא אותו מגן עדן, זה איזושהי החלטה להעביר אותו, במקום שיהיה בגן עדן, שיהיה בעולם הזה, ויהפוך את העולם הזה לגן עדן. לכן בעולם הזה, בטח שאנחנו יכולים להיות שלמים וטובים, ואנחנו יכולים למלא את הייעוד שלנו. איך זה קורה? אנחנו לוקחים את העולם הזה, שהוא לא רק חיים כמו בגן עדן, שהכל מושלם, אלא לוקחים את החומר, שכן, זה דברים שהם מועדים לפורענות, אבל אנחנו מקדשים אותו, אנחנו מעלים אותו, הופכים את העולם הזה למשהו הרבה יותר טוב, להרמוניה גדולה. אז הוא מדבר על זה שגם הרבה אנשים זכו להיות קרובים לקדוש ברוך הוא כמו האדם הראשון, כל אחד יכול להיות שם. אז אם שואלים אתכם, לפי השאר יש מה ההבדל בין הנצרות ליהדות, הנצרות תגיד שאנחנו תמיד בחטא בגלל חטא האדם הראשון, היהדות תגיד שאנחנו בטח שאנחנו יכולים להיות מקום גבוה, לקדש את החומר ולהיות אנשים שלמים, דווקא בעולם הזה. הרמב"ם, בהקדמה לפירוש המשנה, מדבר על הסיבה שיש דברים. לכל דבר בעולם יש תכלית. כל דבר שנוצר, מה שהשם יוצר, מה שאנחנו יוצרים, יש לו איזושהי סיבה. יצרתי פסנתר כדי לנגן בו. לכן כשהקדוש ברוך הוא בורא דברים, יש דברים שאנחנו יכולים לדעת מה המטרה שלהם. לדוגמה, למה השם ברא את העצים? אנחנו יכולים להבין, כי זה יפה, כי יש פירות, לא יודע מה. ויש דברים שאנחנו לא נדע לעולם. מה שמשותף לכל הדברים הברואים בעולם, זה שהם נבראו לתועלת האדם, בשבילנו. עכשיו, מה ההבדל בין דברים אחרים לבינינו? שעצים ובעלי חיים יש למשל יכולת אחת או שתיים. זברה אוכלת ובורחת, והקוף, לא יודע, טיפה יותר חוכמה. ויש להם איזושהי פעולה אחת או שתיים, לעומת האדם, שהאדם יש לו 1,000 דברים שהוא יכול לעשות, 1,000 מטרות. והנקודה המרכזית אצל האדם זה הכרת העניינים הרוחניים. היכולת שלנו להיות אנשים עם נפש, רוח, נשמה וחוכמה. לכן מה השלמות של האדם? לדבוק בחוכמה. להיות איש חכם וטוב. זאת אומרת, איש שדבק בחוכמה, בתורה, במושכלות, וכך הוא מפתח את העולם ואת הרוחניות של עצמו ושל הכל. ולהיות בן אדם שיודע גם לתקן את הגוף שלו, לתקן את המעשים, להיות בן אדם שיודע להתרחק מהרע ולדבוק בטוב. לעומת החיות שאצלם אין בכלל את הקטע הזה. עד כאן. רמח"ל, מסילת ישרים. מסילת ישרים זה כמו מסילה, יענו דרך, אז הרמח"ל מדבר מה הדרך, מה התכלית והייעוד שבן אדם צריך לעבור בעולם הזה. ופה זה מתחלק לשתי פרקים שהוא מדבר עליהם, ויש פה הבדל ביניהם. בפרק הראשון הוא מדבר על זה שאדם צריך לברר מה התפקיד והייעוד שלו, והוא להתענג על זיו השם ולקבל שכר רוחני בעולם הבא, בדגש על העולם הבא. יענו, אדם מקיים מצוות בעולם הזה, מתגבר על כל מה שחומרי ומסית אותו מהדרך, כן, יש כל מיני תאוות וניסיונות שבן אדם עומד בהם, מתגבר עליהם, מצליח לקיים את התורה והמצוות ולדבוק בהשם, מקבל שכר בעולם הבא, זה המטרה. לעומת זאת, בפרק י"ט הוא אומר משהו אחר, הוא אומר שמי שמתנהל ככה רק כדי לקבל שכר בעולם הבא, זה לא מספיק. זה לא התודעה השלמה שצריך לחיות. מה התודעה השלמה? זה לרצות להרבות את הטוב ואת כבוד השם בעולם הזה, אוקיי? לא בעולם הבא. יענו, לא לעשות רק לשם עצמי, אלא לשם שמיים. ואיפה זה מתבטא? בבן אדם שהוא חושב על כלל האומה, כן? בן אדם שמבחינתו לא רק הטובה שלי בעולם הבא, זה מה שחשוב, אלא שלכל עם ישראל יהיה טוב, באופן כללי לשפר את המצב של העם ושל העולם. זאת המטרה העיקרית. לכן יש את המשפט, בשבילי נברא העולם, והוא אומר, לא רק הכוונה היא שהכל זה בשבילי, שאני אהנה, שיהיה לי טוב, אלא בשביל שאני אבוא ולתקן אותו, כי יש לי את היכולת, אפילו אני במעשים הקטנים שלי, בתפילות שלי, בלימוד תורה שלי, במעשים הטובים שלי, אני מתקן ומשפר את העולם. אז אם שואלים אתכם מה תכלית האדם, לפי פרק א' זה לקבל שכר רוחני בעולם הבא, זה על ידי תורה ומצוות. לפי פרק י"ט זה להרבות את כבוד השם בעולם, על ידי שהוא עושה לשם שמיים ודואג לכלל האומה.
בן אדם נמצא תמיד בניסיונות, כן, העולם הזה יש בו חומריות, ולכן אדם נמצא כל הזמן במלחמה להכריע את הניסיונות, אבל בסוף הוא יכול להגיע לשלמות. הרב דסלר, תחזיקו ראש, זה רק נראה ארוך, זה בעצם ממש פשוט. לפי הרב דסלר יש שני כוחות מרכזיים בעולם, לתת ולקחת, כוח הנתינה, כוח הנטילה. נתחיל דווקא מכוח הנטילה. מה זה הנטילה? זה הרצון כל הזמן לקחת, לחשוב רק על עצמי. מה טוב לי, מה אני צריך, זה התאוות שלנו כמובן, שיהיה לנו נכסים והנאות והכל. זה מתבטא גם בעמים שנלחמים בעמים אחרים, כל העם רוצה רק לקחת לעצמו, שטח, נחלה וכאלה, וגם באנשים שגונבים, רוצחים, או בכלל שלא חושבים על האחר. זה כוח לא טוב. יש את הכוח של לתת, שזה הרצון פשוט לתת בעולם. עכשיו, זה לא סתם רק לתת לחבר שלך משהו טוב. זה היכולת שלנו באופן כללי לפעול בשביל האחר, לשים כל הזמן לב לזה שיש פה עוד מישהו חוץ ממני. זה כוח כאילו שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, המקור שלו זה הקדוש ברוך הוא שהוא בעצמו מפנה מקום, בזה שהוא בורא אותנו, הוא כאילו רוצה להטיב למישהו אחר. זה החסד הגדול שהוא עושה איתנו. אם ידברו איתכם על עולם חסד ייבנה, אז יש לזה כמה משמעויות. א', שהוא ברא את העולם בשביל להטיב לנו. ב', שהוא כל הזמן מחיה אותנו וזה גם כן חסד שהוא עושה. ודבר שלישי, שכשאנחנו עושים חסד, אנחנו בעצם מראים שאנחנו נותנים מקום למישהו אחר, ואז כשאנחנו נותנים למישהו אחר, גם הקדוש ברוך הוא מוסיף את החסד שלו, ונותן לזה לחול בעולם. אז בתכלס מה הוא אומר? יש את הנתינה והנטילה, כדי שבן אדם יוכל להכיר באמת את החסד של הקדוש ברוך הוא, צריך להיות בנתינה. עוד משהו שלא הזכרתי זה שכשאתה נותן, אתה בעצם הופך את עצמך ליותר מחובר לבן אדם שנתת לו. כן? זה לא שאנחנו רק נותנים למי שאנחנו אוהבים, אלא אנחנו גם מתחילים לאהוב את מי שאנחנו נותנים לו. זה הכלל הידוע של הרב דסלר. ברגע שאתה נותן למישהו, אתה מעצים את החיבור שלך אליו. זה ואהבת לרעך כמוך. יענו, אתה אוהב אותו, והוא הוא נהיה חלק ממך כבר מרוב שאתה נותן לו. אז אלה הכוחות, צריך לשים לב אליהם, לשים לב שאנחנו בנתינה, ולחסד הגדול שאנחנו נותנים הכל. הרב קוק, הראיה קוק, אחד מהרבנים המרכזיים ביותר בתפיסת עולמנו כיום, מדבר על זה שאנחנו פוגשים את הקדוש ברוך הוא בכל דרך ובכל דבר שאנחנו עושים. זה לא רק בלימוד תורה שבו אתה פוגש את השם דרך מה שהוא הביא לנו ללמוד, לפתח, זה לא רק בתפילה שבה אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה אפילו לא רק במצוות כמו גמילות חסדים שאתה בעצם מקיים את רצון השם פרופר, אלא בכל דבר שבן אדם עושה בסוף בעולם הזה לכבוד הקדוש ברוך הוא, הוא פוגש אותו. לכן אם בן אדם מרוכז בפעולה שהוא עושה ואומר וואלה מה שאני עושה עכשיו זה לא סתם, זה לכבוד השם, זה כדי לתקן את העולם הזה, זה כדי להפוך את העולם למקום יותר טוב, זה כדי לעשות את הרצון של השם באופן כולל, אז שם הוא פוגש את הקדוש ברוך הוא. לכן אם שואלים אתכם במבחן, לפי הרב קוק, איך אנחנו יכולים לדעת את השם ולהתחבר אליו, התשובה היא בהכל. צריך להסביר שמה זה אומר בהכל, שאתה מתרכז בפעולה שאתה עושה, שהיא בשביל הקדוש ברוך הוא, שם אתה פוגש אותו. הרב יהודה ליאון אשכנזי, שנקרא מניטו, מקור קצת מסובך, תחזיקו ראש. הרב מניטו מדבר על זה שיש את הקדוש ברוך הוא, שהוא גדול ועצום ביחס לאדם. הוא אין סוף ואנחנו יצור עם התחלה וסוף. ויש איזושהי סתירה בינינו לבינו. זאת אומרת, לא יכול להיות שאנחנו נתקיים ליד הקדוש ברוך הוא שהוא כזה אינסופי, אנחנו ממש כלום. מצד שני, גם לנו קשה לקיים את הקדוש ברוך הוא בתפיסה שלנו, בגלל שכאילו זה לא נתפס בשכל, ובעצם יש איזה מרחק כזה, כאילו איך אפשר שאינסוף וסוף יחיו ביחד. האדם ואלוקים לא מסתדר כל כך במבט ראשון. מה הפתרון לדבר הזה? קודם כל, הקדוש ברוך הוא צריך לצמצם את עצמו. וזה מושג קצת קבלי, אבל הכוונה להצליח להכניס את האינסוף שלו לתוך כלים פיזיים או כלים שאנחנו מסוגלים לתפוס אותם, שזה לצורך העניין בית מקדש, בית, שהקדוש ברוך הוא ברור שלא צריך לחיות באיזה בית או משהו כזה, אבל להתכנס לתוך מקום שבו אנחנו מגיעים ומכנסים את עצמנו, וככה אנחנו יכולים לפגוש אותו למרות שהוא אינסוף ואנחנו סוף. בית המקדש הוא סוג של הדרך היחידה למפגש אמיתי באמת עם הקדוש ברוך הוא למרות הפער הזה. ודבר נוסף שהוא סוג של דוגמה לדבר הזה, זה שבת. שבת היא בעצם היום שבו הקדוש ברוך הוא עוצר את המלאכה של בניית העולם, ונותן לנו מאז השבת הראשונה ועד היום את היכולת באמת לבוא ולהיכנס ולפגוש אותו שם. זה סוג של משהו מדגמי כזה לבית המקדש. כי בזה שהקדוש ברוך הוא כביכול מצטמצם, עוצר את מה שהוא עושה, זה נותן לנו מקום להיכנס ולפגוש אותו שם. אז לסיכום, השבת היא יכולת של מפגש שלנו עם הקדוש ברוך הוא, כי הוא כביכול מקטין את עצמו כדי שאנחנו נפגוש אותו,
ובית המקדש, שהוא משהו שכל ההיסטוריה אנחנו מייחלים לו ונבנה ונחרב, ואנחנו מאמינים שיבנה שוב, הוא גם כן האפשרות היותר שלמה, שבה אנחנו פוגשים את הקדוש ברוך הוא על מלא, הוא מתכנס לתוך הבית, ואנחנו מכנסים את עצמנו כדי לפגוש. אתם מאזינים למקשבת, הפודקאסטים לבגרות במחשבת ישראל. אנחנו מתחילים עכשיו את פרק שני ונחלק את זה לשתי הקלטות. נתחיל מהחלק הראשון. ריאל ורבי נחמן, איך כל אחד מהם תופס את החקירה והבירור של האמונה? נתחיל מרבי נחמן. רבי נחמן אמר שהחקירה של האמונה יכולה להיות מסוכנת ממש ולא טובה לבן אדם, ולכן הוא ממש מתנגד לאמונה שהיא כאילו עובדת בחקירה והשוואות לכל מיני מקורות זרים ועניינים וזה, הוא ממש לא תומך בזה. הוא לא מתנגד להעמיק בלימוד אמונה, אבל הוא מתנגד לחקירות, ולכן הוא אומר, עזוב, אתה צריך לנסות לייצר אצל עצמך אמונה תמימה, תלמד מה שאתה צריך כדי שזה יקרה, אבל שהיא תהיה תמימה, בלי ספקות, ולא לתת לחוכמות להשתלט על הבניין אמונה שלך. מי שחוקר יותר מדי, עלול בסופו של דבר להתבלבל ולעזוב את הדעת ולשכוח מהאמונה שלו. לעומת זאת ריאל אומר משהו אחר. ריאל אומר, אדרבה, דווקא זה טוב מאוד, תחקור, תברר את האמונה שלך. בן אדם צריך לדעת את יסודות האמונה, גם כדי לדעת אותם כמו שצריך ולא להיות בספקות ולא להתלבט על דברים, גם כדי לדעת איך לענות לאנשים אחרים, אנשים שבאים ככה ומקשים עליך, שתדע, יש לך תשובות טובות. וגם בעיקר, כי רוב האנשים פשוט חייבים את זה. יש אנשים בודדים ממש, שהאמונה שלהם היא טהורה והם נולדו עם איזה משהו ככה מושלם, אבל רוב מוחלט של האנשים חייבים להעמיק בלימוד אמונה. לכן ההבדל בין רבי נחמן לריאל, זה שרבי נחמן אומר לא לחקור את האמונה, לא לנסות לבנות את זה בכל מיני תובנות והשוואה במקומות אחרים, לבנות אמונה שהיא תמימה וטהורה ככל האפשר, וריאל אומר, כן, המדרגה האידיאלית זה אמונה שהיא אמונה תמימה לגמרי, אבל רוב האנשים לא נמצאים בדבר הזה, ולכן כל מי שיש לו נפש נבוכה, שזה רוב האנשים, לשבת, ללמוד, לחקור עד שהאמונה שלך היא פיקס. אתם מאזינים לפודקאסט של הבגרות במחשבת, פרק שני, אני מאמין. מסילת ישרים הוא המקור שפותח את הפרק השני. הוא מדבר על החשיבות של עבודה על הנפש ועל יראת השם ואהבת השם והאמונה שלנו. אז הוא בעיקר מקדים ואומר שמה שהוא אומר זה לא דבר חדש, לא דבר שהוא ממציא מעצמו, אלא דברים שהוא מזכיר לנו בעצם את הדברים שקיימים בנו כבר. הוא מדבר על זה שבלימוד תורה וכל ענייניה אנשים רגילים ליצור איזושהי קביעות, אבל בכל מה שקשור למוסר אנשים לא ממש משקיעים בזה, לא קובעים בזה דברים קבועים. וזה חשוב. למה זה חשוב? כי אנחנו צריכים תחבולות כדי לעבוד על עצמנו. זה לא דבר שהוא תמוע בנו כמו שינה או אוכל, זה משהו שאנחנו צריכים למצוא את הדרכים הנכונות כדי שהוא ישתמר אצלנו. יש כל מיני דברים שמפסידים אותו, כלומר שגורמים לנו להתרחק מאהבת השם ומיראת השם. הוא מדבר על זה שאנחנו צריכים לבקש אותה כמו כסף וכמטמונים, ומי שבאמת מבקש את יראת השם ואת אהבת השם, הוא הבן אדם השלם. עד כאן. המקור השני שלנו הוא רבנו בכי בחובת הלבבות. ספר חובות הלבבות מדבר על דברים שאנחנו מחויבים לעשות בלב שלנו, כלומר באמונה ובמחשבה שלנו. הוא מדבר על זה שיש חובות של האיברים, שזה המצוות, ויש חובות של לבבות, שזה האמונות. המצוות באיברים הן מתחלקות לשני סוגים. מצוות שאנחנו מבינים אותם בשכל שלנו, שאנחנו מבינים את ההיגיון, שהן מצוות שכליות, כמו למשל לא תגנוב, אנחנו מבינים למה זה הגיוני לא לגנוב. ומצוות שהן שמעיות, כלומר שאנחנו שומעים אותם ועושים אותם, שזה דברים שאנחנו לא יודעים בהכרח את הסיבה שלהם, למשל פרה אדומה. חובות הלבבות זה דברים שהם בתוך הלב, כמו למשל להבין שיש הקדוש ברוך הוא, שהעולם הוא נברא ושהוא לא קיים מתמיד, שהשם הוא רק אחד, שאנחנו יראים אותו ואוהבים אותו. הוא אומר שאין ספר שהוא מצביע על החובות האלה עד לרגע זה שהוא כתב אותו. אז מאיפה בעצם הסיבה וההוכחה שהוא צריך לכתוב ספר כזה? אז הוא נותן לזה שתי סיבות. דבר ראשון, אנחנו רואים בנביאים ובחז"ל שחובות הלבבות הם יסוד כל המצוות. כלומר, אי אפשר באמת לקיים את המצוות בלי להתכוון ולרצות אותם. אפשר לראות בנביאים כל מיני מקורות שעם ישראל כן מקיים את המצוות, והקדוש ברוך הוא בכל זאת מואס בזה. למה? כי הכוונה שלהם לא טהורה, כשהם לא באמת מנסים לדבוק באמונות החשובות. דבר שני, אנחנו מבינים את זה גם על פי השכל. מצוות שאנחנו לא יהיה לנו רצון פנימי לקיים אותם, אנחנו לא באמת נקיים אותם כמו שצריך. וכל אחד מאיתנו מכיר את זה שיש מצוות שהוא לא מספיק מחובר אליהם, ואז יוצא שהוא הרבה פחות מקיים אותם. לסיכום, חובת הלבבות זה משהו שהוא תמידי, הוא נוהג כל הזמן, יש אין סוף חובות הלבבות, כי זה באמת משהו שהוא בלב, בכל מצווה יש את הכוונות שלה, והוא נותן איזשהו משל אחרון, שמדבר על זה שמלך שנותן לעבד שלו איזשהו סכום ולא סופר אותו, אבל אומרים למלך נתת לו סכום ככה וככה, והעבד לא ספר. כשהעבד בא להחזיר את הסכום, המלך כועס עליו, למה לא החזרת לי את הכל? והנמשל הוא שאנחנו מקבלים את המצוות, אנחנו חושבים שהם סך מסוים של דברים שאנחנו חייבים, אבל זה כולל בתוכו גם את הכוונות, שזה הרבה יותר. שנזכה בעזרת השם. הרב קוק, מאמר הדור.
ההקלטה הזאת אני מקליט תוך כדי שאני עושה סריקות לחפש את הנער, בעזרת השם שהלימוד יהיה למציאתו. הרב קוק מדבר על זה שבאופן כללי כשיש דורות שהמצב המוסרי שלהם גרוע, אז המחשבה, השכל, האמונה פחות משפיעים עליהם. אבל כשדור נמצא במקום גבוה, שבו הוא כאילו מתעלה, אז הוא גם כן צמא למחשבה ולהיגיון, כלומר לאיזושהי הרגשה וללימוד משמעותיים שיגעו בו באמת. עד היום הדורות לא היו כל כך מוכשרים לדברים כאלה, ואנשים היו בגלות. אז כאילו בדרך כלל כשהיה חולי מוסרי זה היה מתרכז באיזושהי תאווה מסוימת, כמו למשל דור שבו פחות רגישים לדברים שקשורים לבן אדם לחברו, לדברים שבן אדם למקום וכאלה. עכשיו הוא אומר שבזמן האחרון קורה מצב מעניין. אם עד עכשיו בגלות היו נגיד אדמו"רים, שככה יש את האדמו"ר של העיירה שהוא כזה תותח וכולם לומדים ממנו, כל השאר הם אנשים סתם חלבנים וכפריים כאלה שהם לא יודעים כלום והם מקבלים ממנו והוא התותח. אז בדורנו קורה משהו מעניין שהכלל כולו מתעלה, זאת אומרת לאט לאט הרבה מאוד אנשים נהיים אינטלקטואלים, נהיה להם שכל או רגש או יכולת באמת לקלוט דברים גבוהים, מה שיוצר מצב גם שהאנשים הגדולים מתמעטים, זאת אומרת הענקי רוח שהיו, אדמו"רים, טורפים, רבנים שכולם זוכרים אותם, גם כן יש פחות, הם בעצמם נהיים פחות טובים, זה מתאזן. עכשיו כשכל הכלל הוא עולה והוא הופך להיות מקום גבוה יותר, הוא צמא לדברים גדולים, לדברים שיגעו בו באמת, שיתנו לו מענה מוסרי לדברים, ולכן לא עוזר לו הדרך שבה עד היום בעיקר הפחידו, זאת אומרת אמרו כזה, תשמע אם לא תעשה ככה וככה תשרף באש הגיהנום, או משהו כזה, זה כבר לא קונה אותו, כן, הוא אומר ככה, הוא לא יוכל לשוב מיראה, אבל מאוד מוכשר הוא לשוב מאהבה, זאת אומרת דברים של יראה, של פחד, לא משחקים פה כמעט, ומה שהדור הזה זקוק לו, זה דיבורים של אהבה, כלומר דברים שמדברים אל הלב, שעוזרים לו למלא את הבקשות הרוחניות שלו, קורא לזה תורה גדולה, מקווה שאמרתי את זה נכון. האדמו"ר מלובביץ', שהוא סבא של הרבי מלובביץ' שאנחנו מכירים, הוא מדבר על ההבדל בין יש מאין ליש מיש. יש מיש, הכוונה היא שאני לוקח משהו שהוא קיים בעולם, ומייצר מתוכו משהו אחר שממשיך להיות קיים. בדוגמה, לקחתי עץ, בניתי מזה ארון. לקחתי יש, בניתי מזה יש. העולם שלנו הוא יש מאין. הכוונה, משהו שנוצר מכלום, ממשהו שלא היה. הקדוש ברוך הוא החליט לברוא את העולם. והאדמו"ר מסביר שזה אומר שהקדוש ברוך הוא נמצא כל הזמן בתוך העולם ומזרים אליו חיים כל רגע ורגע. זו הבנה שאנחנו צריכים להחזיק בתוכנו. שאם הקדוש ברוך הוא לא היה מזרים חיים כל רגע ורגע, לא היינו מתקיימים. הוא מסביר את זה עם משל, שאם אני נגיד עומד בלמעלה של בור וזורק אבן, היא תיפול עד למטה, וזהו, היא כבר רחוקה ממני. אבל אם אני עומד בלמטה של הבור וזורק אבן כלפי מעלה, אז כל זמן שהכוח שלי עדיין משפיע על האבן הזאת, היא תזרק כלפי מעלה. ברגע שנגמר הכוח שלי, היא יורדת למטה. זרקתי שוב, הופ, הכוח שלי משפיע למעלה, נגמר הכוח שלי, היא יורדת למטה. ככה גם העולם הזה כל הזמן מושפע מהכוח שהקדוש ברוך הוא נותן לו. לכן אנחנו צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא נמצא כל הזמן בתוכנו, כל הזמן בתוך המציאות, ולחפש ולהרגיש איך הדבר הזה נמצא כל הזמן, ולא רק לחשוב שהקדוש ברוך הוא אולי עזב, אולי לא אכפת לו. הוא ממש נמצא בתוכנו כל רגע ורגע. זה המסר. י"ג העיקרים של הרמב"ם, נעשה את זה לפי הפיוט יגדל, שרוב האנשים אמורים לזכור מהבית כנסת, ככה תוכלו גם במבחן להיזכר אם בורח לכם, משהו כזה. אז ככה, כל שורה היא בעצם אחד מהעיקרים. בשורה הראשונה יש לנו את יגדל אלוקים חי והשתבח, נמצא ואין עת אל מציאותו. הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא נמצא בעולם, הוא עילת כל הנמצאים, הוא זה שאחראי לקיום העולם, אין סיכוי שהוא נעלם מכאן. היסוד השני, אחד ואין יחיד כי ייחודו, הכוונה היא שהוא יחיד, שהוא לא אחד מכמה שיש כמוהו, אלא שהוא אחד גם מהסוג שלו, ושכל המציאות היא בעצם אחדות אחת. הדבר השלישי, אין לו דמות הגוף, שלילת הגשמות, הכוונה היא שהוא לא גשמי, הוא לא נמצא בעולם הזה, אי אפשר להשיג את זה, לראות אותו. הדבר הרביעי זה הקדמות, אוקיי? שנאמין שהוא הראשון, שהוא קדמון לכל דבר אשר נברא. דבר חמישי, הינו אדון עולם לכל נוצר, יורה גדולתו ומלכותו, כלומר שצריך לעבוד אותו, לגדלו, להודיע גדולתו, לעשות מצוותיו, שזה התפקיד שלנו בעצם, לעבוד רק אותו ולא שום דבר מהכוכבים או משהו כזה. היסוד השישי זה הנבואה, כן? שפע נבואתו, נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו. יש נבואה, יש אנשים בעולם שהם במדרגה גבוהה, ולכן מגיע להם לקבל את הנבואה. לפי הרמב"ם זה אנשים שהם דבקים בשכל הפועל, לא ניכנס רגע למושג הזה לעומקו. היסוד השביעי נרחיב אותו קצת, והוא נבואת משה רבנו, אוקיי? משה רבנו הוא מיוחד מכל הנביאים בארבעה דברים. דבר ראשון זה שהוא לא על ידי אמצעי, איזשהו סימן או משהו באמצע, אלא ספציפית אליו. הדבר השני, הוא דומה קצת, זה שהוא דיבר איתו פנים בפנים, כן? כל נביא הוא בעצם, בדרך כלל הקדוש ברוך הוא מדבר איתו בחלום, ואצלו זה היה ממש
ערנות. הדבר השלישי זה כשהנביא מגיע אליו נבואה, בדרך כלל הוא נחלש, הוא נהיה כחוש, והנבואה כאילו מזעזעת אותו. אצל משה רבנו זה לא ככה, נשאר רגיל. והדבר הרביעי, זה שבדרך כלל נבואה, היא מגיעה לפי הרצון של הקדוש ברוך הוא, אם באותו רגע הוא רוצה, זה מה שקורה. אצל משה רבנו הוא יכל כביכול לבקש מהקדוש ברוך הוא את הנבואה, לפנות אליו, לשאול אותו שאלה ולקבל תשובה. וזה משה רבנו שונה מכל הנביאים. היסוד השמיני זה היות התורה מן השמיים, שזה תורת אמת נתן למועל, ליד משה נביאו נאמן ביתו. התורה היא מהשמיים, זה לא משהו שבני אדם כתבו, וכל המצוות זה דברים שממש הקדוש ברוך הוא אמר למשה בסיני. היסוד התשיעי זה ההעתק, הכוונה היא שהיא מהקדוש ברוך הוא ספציפית ולא מאף אחד אחר, אי אפשר להוסיף עליה ולגרוע עליה, במקרה בפיוט שלנו זה לא יחליף האל ולא ימיר דתו. היסוד העשירי זה שהקדוש ברוך הוא יודע את כל המעשים שלנו ולא מעלים עין, שוב לא טוב לא ניכנס לפיוט כל אחד מהם. והיסוד ה-11 זה שהוא נותן שכר למי שעושה את מצוות התורה. היסוד ה-12 זה ימות המשיח, כן, שהם יהיו, ולא שהם חס וחלילה תשתנה התוכנית הזאת. ותחיית המתים, כמובן. עכשיו הרמב"ם אומר פה משהו קצת מפחיד, שכל מי שמאמין בעיקרים האלה הוא יהודי. זאת אומרת, הוא נכנס בכלל ישראל, ואותו אנחנו אוהבים, מרחמים עליו ונוהגים בו את כל המצוות. ומי שהוא מומר, כלומר שהוא לא מאמין באחד מהיסודות האלה, הוא כופר, מין, אפיקורס, ומצווה לשנוא אותו ולאבד אותו. כמובן שצריך הוכחות מאוד משמעותיות כדי להגיע למסקנה שבן אדם הוא כזה. עד כאן הרמב"ם, הפעם זה לא יצא בעגול כזה, אין מה לעשות. החזון איש מדבר על המושג ביטחון. הוא אומר שיש טעות אצל אנשים שחושבים שביטחון בהשם זה להאמין שכל פעם שיש דילמה בין האם יהיה משהו טוב או לא, זה להיות בטוח שהדבר הטוב יהיה. ואם אתה חושב שאולי יהיה משהו לא טוב, אז אתה לא מספיק מאמין בהשם, אתה לא אין לך ביטחון בהשם. הוא אומר לא, זה טעות. ביטחון בהשם זה להאמין שאין מקרה, שכל מה שקורה זה רצון השם. בין אם זה הדבר הטוב, ובין אם זה הדבר שהוא לא טוב. בסופו של דבר, בסוגריים אני אומר, ברור שהכל הוא לטובה, כי זה רצון השם. אבל כן, יכולים להיות דברים טובים, ויכולים להיות דברים שפחות. והביטחון בהשם זה להאמין שלא משנה מה, זה קורה מהקדוש ברוך הוא. לא להגיד, בטוח יהיה טוב, הכל יהיה טוב. אלא, בטוח מה שקורה זה מה שהשם רוצה. וזה לא קרה במקרה. ולכן אמונה זה בכללי להאמין שיש הקדוש ברוך הוא בעולם, וביטחון זה להאמין שהקדוש ברוך הוא מוביל את כל מה שקורה בעולם, שהוא נוכח בכל דבר שקורה לי, לא משנה לאיזה כיוון זה הולך. הוא מסיים ואומר שמתי יהיה המבחן האם יש לי ביטחון בהשם, כשקורה לי משהו רע, האם אני סומך על זה שגם מה שיקרה זה מהקדוש ברוך הוא, או שאני הולך לחפש פתרונות אחרים. במסכת נידה מובא תיאור של העובר במעי של אמא שלו, שהוא ככה מקופל ושמור מאוד והכל, וזו תקופה שהיא הכי טובה שיש בעולם, כי הוא יושב ולומד תורה מהמלאך שמלמד אותו את הכל, ורגע לפני שהוא יוצא לעולם הוא מקבל איזושהי מכה, שוכח את כל התורה, משביעים אותו שיהיה צדיק ושיהיה טוב בעולם הזה, ונשמה שנתתי בך טהוריי, אם אתה משמרה בטהרה, מותר וכו'. כל הדבר הזה מלמד אותנו שכל האמונה והתורה שלנו זה משהו שאנחנו כבר יודעים אותו, הוא כבר בתוכנו, וכל החיים אנחנו רק הולכים וחושפים אותו מחדש. מדרש הגדול מדבר על אברהם אבינו, בתקופה שבה הוא חיפש את אלוקים לפני שהוא גילה את הקדוש ברוך הוא. בהתחלה הוא חשב שזה הארץ, כי היא מצמיחה פירות וזה, הוא אמר וואלה זה אלוקים, אבל אז הוא ראה שהיא צריכה גשם ולא מתקיימת בלי זה. הסתכל לשמיים ואמר אוקיי, מה אלוקים? אולי השמש. ראה שהשמש שוקעת, הוא אמר טוב אולי השמש והירח, ראה שעולה הבוקר. הוא היה מצטער, ככה כתוב, מצטער ואומר אלמלא יש להם מנהיג מפני מה זה שוקע ועולה. הנקודה של המצטער צריך לזכור אותה, זה לא רק מתבאס, אלא גם כאילו הוא מצטער על זה, הכוונה מתאמץ על זה, עושה משהו יכול כדי להבין, כאילו עד ברמה משהו כזה, יואו, קשה לי כבר, אני לא מבין איפה אלוקים. ואז הקדוש ברוך הוא נגלה לה ואמר לו, כאילו אתה זה שמחפש את הצדק והטוב והכל, הנה אני הקדוש ברוך הוא. משל שהמדרש הזה מביא זה כמו בן אדם שהולך ליד איזה עיר, מנסה להיכנס, לא מצליח, קורא בקול וכזה אף אחד לא עונה, ואז הוא רואה בגדים אדומים מונחים על הגג, והוא אומר אוקיי, בטוח יש מישהו בתוך העיר הזאת, אין מצב שזה כאילו סתם בגדים שמונחים, ואז יוצא הבן אדם מתוך העיר, אומר לו אל תדאג, כן, זה הבגדים שלי, אני זה שאחראי על העיר הזאת. אז בנמשל, גם אברהם אבינו, שכאילו מחפש בעולם, מי אחראי לעולם הזה, מה קורה כאן? ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני הקדוש ברוך הוא. מה זה מלמד אותנו על האמונה? שאמונה זה דבר שצריך להתאמץ עליו, להשקיע ולחפש אותו. אם אנחנו באמת עושים את כל מה שאנחנו יכולים כדי לבסס את האמונה שלנו, בסוף אנחנו נגיע לזה. דומה קצת למדרש שאומר שזה תמוה בתוכנו, אנחנו מחפשים עד שבסוף אנחנו מגלים איך הדבר הזה הוא חלק מהותי מהחיים שלנו. זה מדרש הגדול. הרב דסלר שדיבר איתנו בפרק הראשון על נתינה ונטילה, מדבר בפרק השני על 5 מדרגות בלימוד האמונה. איך אנחנו בונים את האמונה בתוכנו? מדרגה ראשונה זה הדרך החיצונית.
באופן חיצוני להתרגל לעשות דברים שקשורים לאמונה. להגיד ברוך השם, בעזרת השם, לקיים את המצוות, להקפיד על תפילה בקביעות ודברים כאלה. כל הדברים האלה עדיין לא מחוברים לפנימיות, אבל לאט לאט מייצרים את החיבור לפנימיות. כי ברגע שיש לי את ההרגל, אני לאט לאט מטמיע את הדברים בתוכי. היתרון שלה זה ההרגל, שגם אם יש איזו עבירה, אני רגיל לקיים את המצווה, אפילו אם זה חיצוני לי. זו דרך ראשונה. דרך שנייה זה התבוננות. להתבונן בבריאה, להסתכל על המציאות ולראות איפה החוכמה של הקדוש ברוך הוא מופיעה. מתוך זה אני גם מתבונן על עצמי, על היצר הרע שלי, איך היצר הזה עובד, איך אני מבין איך לעבוד איתו. ככה ההתבוננות שלי מביאה אותי לאמונה בקדוש ברוך הוא. אז חיצוניות ואמונה עד עכשיו. הדרך השלישית זה דרך הקדושה, ואותה הוא מחלק לשלושה חלקים. דבר ראשון, להיות בן אדם אמיתי, נאמן בליבו, לסרב לקבל את השקר, להיות בן אדם שחותר כל הזמן על האמת. דבר שני, להתעסק בשבירת היצר, לפרוש מתאוות, להתרחק מדברים שמגרים אותי, להתעסק בדברים הטובים. והדבר השלישי, להתעסק לא רק בצורה של פרישות, אלא לדבוק בתורה, בהתלהבות ולאהוב אותה. אז לסיכום הדרך של הקדושה, מה זה קדושה? א', אמת, ב', לשבור את היצר, ג', להתלהב מהדברים שקשורים לקדושה. הדרך הרביעית זה ביטחון. להצליח להטמיע בתוכי את המידה של ביטחון, לדעת שהקדוש ברוך הוא תמיד נמצא איתי, לכאן ולכאן. דומה קצת למה שאמר הרב שקופ על מידת הביטחון, שהקדוש ברוך הוא תמיד נמצא ומשגיח עליי. כשאני מתרגל לחשוב בצורה של ביטחון, אני מתרגל גם להאמין. ודרך החמישית זה דרך הדבקות, דומה קצת למה שאמרנו על הקדושה, אבל להיות כל הזמן בדבקות כלפי הקדוש ברוך הוא עצמו. אז 5 הדרכים: הדרך החיצונית, דרך ההתבוננות, דרך הקדושה שמתחלקת לאמת, שבירת יצר ודבקות, דרך הביטחון ודרך הדבקות בהשם. כל הדברים האלה צריכים להיות בחוויה עמוקה. חלק שני של הפרק השני בבגרות במחשבת. הרב קוק, בקשת האני העצמי. הרב קוק מדבר על 3 מילים שהוא לוקח מהנביא ועושה להם ככה פרפרזה. אז המילים הם ואני בתוך הגולה, כן? זה נבואה שקראנו אותה בשבועות מי שהיה ער בתפילה. והוא בעצם אומר שהאני העצמי שלנו הוא בגולה, אנחנו מתרחקים ממנו. למה הוא מתכוון? הוא אומר ככה, בחטא האדם הראשון, לפני שהאדם חטא, הוא בעצם היה מחובר מאוד לעצמו, לאני שלו. וברגע שהוא בעצם פנה את דעתו של נחש, הוא כאילו הוא הלך לדעה אחרת, לא להוא עצמו, והוא איבד את עצמו. אותו דבר גם הארץ, כן, חטאה בזה שהקדוש ברוך הוא אמר לה שתוציא עץ פרי עושה פרי, כוונה שגם הטעם של העץ יהיה לו טעם של הפירות, והיא החליטה להוציא רק טעם בפירות ולא בעץ עצמו. אותו דבר גם הלבנה שככה לא הסתכלה על הייחודיות שלה, והיא ככה השוותה בין עצמה לבין החמה, ובעצם הקדוש ברוך הוא אמר לה להקטין את עצמה. בקיצור, כל שלושת הדוגמאות האלה, דוגמאות לזה שיש לבן אדם את הייחודיות, את האני שלו, את הדבר שמתאים לו, במקום זה הוא פונה לעשות משהו אחר. על זה אומר הרב קוק שגם היום אנחנו קצת נמצאים בגולה בהקשר הזה, כלומר שבאים מחנכים ומנסים להסיח את הדעה מן האני, כלומר מנסים ללמד אנשים איזשהם חוכמות שכאילו כביכול מתאימות לכולם, ומפתמים אותם בכל מה שהוא חוץ מהם, כלומר לא מספיק מנסים ללמד את הבן אדם להיות מה שהוא ואת מה שמתאים לו ולטבע שלו, והאני הולך ומשתכח, וכיוון שאין אני, אין הוא ואין אתה, אז אני הוא בתוך הגולה, הכוונה אנחנו מתרחקים מהאני שלנו. כהמשך למקור הזה הקודם שמדבר על האני שמשתכח, הוא אומר שיש אנשים שיצאו לתרבות רעה, נהיו חילונים, התבוללו, לא יודע מה, בגלל שהם בגדו בתכונה האישית המיוחדת שלהם. הם למדו תורה או חוכמה בצורה שלא מתאימה לנשמה שלהם. לכן כל אחד צריך להשקיע ולמצוא מה הדבר שבאמת מדבר אליו ומחובר לנשמה שלו. אחרת אתה עלול לחשוב שהתורה היא פגומה, היא לא טובה, יש בה חסרונות, סתם כי פשוט למדת משהו שלא תואם אותך. ואם היית לומד משהו שמתאים לנשמה שלך, היית מתחבר ומתעלה ולא יוצא לדרך אחרת. הרב שמעון שקופ בהקדמה לספר שערי יושר מדבר קצת על מה זה האני הזה, קצת קשור למקור הקודם של הרב קוק. אז מה זה האני? יש אנשים שהם גסים ושפלים, שמבחינתם מה זה האני? רק אני עצמי, הגוף שלי, מה שכיף לי, מה שטוב לי, זה מה שאני. מעליהם יש את האנשים שמבינים שהגוף שלהם מורכב גם מנפש, זה לא רק מה שטוב לי פיזית, האוכל או הדברים שכיף לי לראות או להרגיש בגוף, אלא גם הדברים שאני מבחינה רוחנית מזין את עצמי, כלומר מה שמעניין אותי, מה שחשוב לי, מה שמרומם אותי רוחנית ומה שאני מחליט לדבוק בו. מעליהם יש את האנשים שבעצם מכניסים לתוך האני, זה בני ביתו ומשפחתו. הכוונה היא, מה זה אני? גם המשפחה שלי, אשתי, הילדים, זה חלק מה שאני. כשאני דואג לעצמי, אני בעצם דואג לכולם. יש אחר כך את האנשים את האיש שהולך על פי דרכי התורה, שהאני שלו זה כל עם ישראל, כן? כאילו אם אני בעצם חשוב לי שלי יהיה טוב, חשוב לי שלכל עם ישראל יהיה טוב, זה מה שאני חותר אליו וזה המשימת חיים שלי. ואחר כך הוא אומר שזה גם מתרחב לאנשים שמבחינתם האני שלהם זה כל הבריות, כל העולם, כל העולמות, יש בזה כל מיני דברים. אז המשפט, אם אין אני לי מי לי וכשאני לעצמי מה אני, הוא מתפרש עכשיו באופן קצת יותר רחב
ויפה. כלומר, אם אין אני לי מי לי, הכוונה אני חייב לדאוג לעצמי. וחוץ מהאמירה הזאת, צריך לזכור שכשאני לעצמי, מה אני? כלומר, אם אני דואג רק לאני, שהוא אני החומרי, או האני החומרי והרוחני אפילו, זה ממש כלום, זה שום דבר. הדאגה האמיתית צריכה להיות לאני הרחב רחב. רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי מתייחס פה לתפילה במניין לעומת תפילת יחיד, כדוגמה למה היחיד הוא חייב להיות חלק מהכלל. הכוזרי שואל אותו, תגיד, למה בן אדם לא יכול להתפעל לבד? הרבה יותר מרוכז, הרבה יותר טוב. אז ריאן עונה לו, תשמע, זה לא. הרבה יותר טוב זה תפילה בציבור. דבר ראשון, כשבן אדם מתפעל ליחד עם הציבור, התפילה שלו היא הרבה יותר מדויקת, הרבה יותר נכונה. יש לו פחות סיכוי לטעות. כשבן אדם מתפעל לבד, הוא יכול להתפעל תפילה שהיא לא כמו שהיא צריכה להיות. והתפילה של כולם עוזרת לו להתפעל יותר טוב ונכון. מעבר לזה, כשבן אדם מתפעל לבד, הוא עלול להתפעל על משהו שהוא טוב בשביל עצמו, אבל נזק למישהו אחר. ואז למה שהקדוש ברוך הוא יקבל תפילה שמזיקה למישהו אחר? עדיף להתפעל במניין. אבל יותר עמוק מזה. השפע שהקדוש ברוך הוא מוריד לעולם, יורד בצורה של לכולם, ביחד. משל למה הדבר דומה? גשם שיורד על ירוחם, יורד גם על אנשים בירוחם שלא לגמרי מגיע להם גשם. ככה השפע האלוקי עובד. ולכן כשאנחנו מבקשים ביחד, אנחנו מקבלים את השפע, גם אם כל אחד מאיתנו יש לו את החסרונות שלו, את הדברים שהוא פחות טוב, התפילה של כולם ביחד מחפה כביכול אחד על השני, וככה השפע מגיע אלינו. הוא מביא פה איזו דוגמה אחרת, את בן אדם שרק מתקן את הבית שלו, כשיש איזו הצפה ברחוב, וזה רעיון קצת מצחיק. בוא תעבוד יחד עם כולם על לתקן את הרחוב, וככה הזרימה לא תגיע לבית שלך. או לדוגמה, איבר בגוף ששותת דם, ואתה אומר לעצמך, בוא נרפא את כל הגוף, ורק את האיבר הזה אנחנו לא נרפא. תפילה חייבת להיות בצורה משותפת, שכולם עובדים עליה ביחד, ככה יותר שלמה, וככה השפע מגיע לנו לכולם. ריהל, ספר הכוזרי. החומר למבחן הוא בעצם תחילת הספר, מה שקורה שם בהתחלה. מלך כוזרי חולם חלום, ובחלום אומרים לו, כוונתך רצויה, אך מעשיך אינם רצויים. הוא בעצם הולך ומנסה להבין מה פשר החלום הזה, ומה כן רצוי לעשות מבחינה אמונית, מעשית. אז בהתחלה הוא הולך לפילוסוף. פילוסוף, דרך אגב, מייצג את דעת אריסטו, אני חושב, שאומר שבעצם יש הקדוש ברוך הוא, יש אל, אבל אין לו רצון. אם הוא רוצה משהו, זה אומר שחסר לו משהו, והוא צריך למלא את הרצון שלו. אז לא, הוא מושלם, אין לו רצון, הוא לא ברא את העולם, העולם היה קיים מאז ומעולם, והאל נמצא באיזשהו מקום אחר. אז לכן גם אין השגחה, הוא לא יודע מה קורה בעולם הזה, זה לא מעניין אותו ולא אכפת לו. לכן בעולם הזה בעצם זה לא כזה קריטי מה תעשה. הדבר הכי קריטי שתהיה זה חכם, אז תבחר איזושהי דת, הוא אומר בניסוח המקורי, בדל לך דת, הכוונה תמציא איזה משהו, תדבוק בו, תנסה כמה שיותר כאילו להזדכך, ולזדקן את נפשך ולהיות חכם יותר, להגיע למדרגה גבוהה. כוזרי מבין שזה קצת שטויות, כי אם אין לקדוש ברוך הוא רצון, אז למה הוא אומר לי בחלום, מעשיך אינם רצויים? כנראה שהוא רוצה שאני אעשה משהו ואכפת לו מה שאני עושה. אז הוא הולך לנוצרי. הנוצרי מאמין שהאל ברא את העולם והאדם, מאמין שהוא בחר בעם ישראל ובתורה, אבל שבאיזשהו שלב הופיע האדם, מי זה האדם הזה? אתם יכולים לנחש כבר, ועם ישראל לא הלך אחריו, 12 שליחים כן הלכו אחריו, הוא היה בשר ודם וגם אל. כוזרי אומר שזה לא כזה הגיוני, כאילו באופן כללי, אם אני רוצה להאמין במשהו, אני צריך איזושהי הוכחה יותר טובה מאשר שמישהו אחד ראה את זה ואמר את זה, ולכן זה ניסים קצת מוגזמים, שלא מתקבלים על הדעת. אז הוא הולך למוסלמי, המוסלמי הוא כבר קצת יותר קרוב למה שאנחנו נמצאים. הוא אומר שיש הקדוש ברוך הוא אחד ושהוא ברא את העולם ואת האדם, הוא לא יכול להתגשם עם בשר ודם, הכוונה היא, הוא לא יכול להיות בתוך בן אדם. הספר של הקוראן בעצם, של המוסלמים, הוא הספר שהקדוש ברוך הוא מדבר דרכו. הוא אומר שיש נביא אחד שהוא חותם את כל הנביאים ומבטל את כל מי שלפניו, והוא קורא לכל האומות לקבל את הדת, כשהשכר זה כמובן מה שאנחנו יודעים על 72 בתולות. אז הכוזרי אומר שמי שדיבר עם האל, בעצם צריך להוכיח את זה שהוא דיבר עם האל, לא יכול להיות שפשוט יש נביא אחד שאומר, תקשיבו, דיברתי זהו, שכוח נגמר הכל. וגם הוא לא, נראה לי, זה לא כתוב פה, אבל נראה לי שהוא גם לא כל כך מקבל את זה שהתענוגות הם גשמיים בעולם הבא. אז הוא הולך ליהודים ושואל אותם מה ההוכחה שלכם, והחבר מתייחס בעיקר למסורת, אפילו לא לזה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הוא אומר כן, מאמין באברהם, יצחק ויעקב, ביציאה ממצרים, בקבלת מתן תורה, ובכל הנביאים שהגיעו אחר כך, בשכר ועונש והכל. אז הכוזרי אומר לו, רגע, למה לא התחלת בזה שהשם ברא את העולם? אז הוא אומר לו, לא, גם משה ואהרון, כאילו מה שהיה חשוב להם זה שהוא לוקח אבותינו, מה שמחייב אותנו זה בעצם המסירה מדור לדור. אז הכוזרי אומר לו, רגע, מה, אז רק אתם מחייבים במצוות שלכם? הוא אומר לו, כן, יש גם גרים שיכולים להצטרף אלינו, אבל בגדול זה רק אנחנו, כי אנחנו חברה שהיא סגולת כל העמים. עד כאן.
נקודות חשובות שעולות מתוך מה שמדבר ריהלים הכוזרי אחרי כל הסיפור של הפילוסוף המוסלמי והנוצרי. דבר ראשון, הנקודה של המחויבות שלנו לפי מעמד הר סיני ולא לפי בריאת העולם. בשונה מהדתות האחרות שמדברות על זה שהשם ברא את העולם ולכן אנחנו עובדים אותו, אנחנו מדברים דווקא על מעמד הר סיני. למה? כי זאת הייתה התגלות מוחשית שכל עם ישראל היה בה. לעומת בריאת העולם שזה סיפור. אנחנו מאמינים שהוא נכון, אבל זה רק סיפור שעובר מדור לדור ולא היה מספיק חזקה כמו מעמד הר סיני שבו 60,000 אנשים בו זמנית התנבאו וקלטו את מה שהשם אמר וקיבלו את התורה והמצוות עליהם. נקודה שנייה שקשורה לזה, בגלל שאנחנו מסתמכים על הדבר הזה, על ההתגלות שהשם מתגלה אלינו, יותר חזק הנקודה שרק עם ישראל מחויב לתורה ומצוות. עמים אחרים לא מחויבים, ולכן מי שרוצה יכול להצטרף, אבל בגדול התורה מכוונת רק אלינו, בשונה מדתות אחרות שמדברות על זה שזה כאילו לכל העולם. דבר שלישי, פחות קשור לזה, ריאל מדבר על 4 מדרגות בעולם. יש דומם, יש צומח, יש חי ויש מדבר, שזה בן אדם באופן כללי. אבל יש דרגה חמישית שזה נביא, שזה בעצם היהודי שיכול להיות גם קרוב לקדוש ברוך הוא, בשונה מכל בני אדם הוא יכול לייצר ממש קרבה והתגלות של השם אליו. בן אדם כזה יכול להיות כמו חלק מהנביאים שהלכו בתוך אש ולא נשרפו, או לא לאכול הרבה זמן, זה משהו שהוא מעל הטבע. ונקודה רביעית חשובה, ההבדל בין הדת שלנו לדתות אחרות, שדתות אחרות קמו על ידי סיפור שמישהו מספר, ואצלנו, כמו שאמרנו במעמד הר סיני, זה בנוי על סיפור שלם, על בני ישראל שהיו משועבדים במצרים, ואז הקדוש ברוך הוא התחיל עם המכות על המצרים, והוציאו אותם מארץ מצרים, וקרא להם את ים סוף והגיעו להר סיני והכל. כל התהליך הזה בעצם בנה את הדת שלנו. לעומת דתות אחרות, אנחנו ממש בצורה תהליכית עד להתגלות בסוף שהקדוש ברוך הוא מתגלה לעם ישראל במעמד הר סיני, ומאז כל אחד מאיתנו יכול להגיע למדרגה של נבואה. הרמב"ם באיגרת תימן כותב לבני תימן דברי חיזוקים כדי לעזור להם להתחזק באמונה וביהדות שלהם. אז כחלק מהדבר הזה הוא מחזק אותם ואומר להם, חבר'ה, תודיעו ברבים שהקדוש ברוך הוא אחד ושמשה הוא הנביא שלו והכל, ובעיקר תזכרו את מעמד הר סיני. למה הרמב"ם מציין את מעמד הר סיני בתור הדבר הכי מרכזי? בדומה למה שאמרנו בכוזרי, מעמד הר סיני הוא העמוד הגדול שכל האמונה סובבת עליו, ככה הוא כותב. למה? זה האירוע הכי משמעותי שבו אומה שלמה ראתה כביכול הופעות של הקדוש ברוך הוא, שמעה דיבור של הקדוש ברוך הוא, עין בעין. המון אנשים היו ביחד שם וראו. לכן זה הדבר שצריך הכי להטמיע אותו בחינוך שלנו, לספר אותו לילדים שלנו. וזה גם הדבר המרכזי שיחזיק את האמונה שלנו אם יהיו אתגרים, אם יהיו ספקות, או אם יבואו אפילו אנשים ונסו להשמיד ולאתגר אותנו בקיצוניות. אז המסר הגדול של רמב"ם בהקשר הזה, מעמד הר סיני הוא העמוד שהאמונה סובבת עליו, והוא מה שיכול להחזיק אותנו בשעות של משברים. הרב קוק, שמופיע הרבה בחומר גם, מדבר בקטע קצר ספציפי על התפקיד של עם ישראל לעומת עמים אחרים, בקטע שהוא צריך לייצר מדינה שלמה, חברה שלמה שעובדת את השם ומראה איזשהו מודל לכל העולם, איך חיים את האור האלוקי, לעומת דתות אחרות שהם כיוונו לזה שכל אחד יהיה צדיק עם עצמו, לא יודע, תהיה נזיר, תהיה שייך, אפילו צורות אחרות שלנו. תהיה צדיק עם עצמך והעיקר תקיים את המצוות. הרב קוק בא ומחדש ואומר, לא, אנחנו צריכים לייצר חברה שלמה. והאור הזה של הקדוש ברוך הוא אמור להגיע לכל הרבדים, גם עד לכלכלה שלנו, לאומנות שלנו, לפוליטיקה שלנו, לסוציאליה שלנו, לכל הדברים שקשורים לאיך חברה עובדת. דבר השם מגיע לתוך הפרטים האלה. ברגע שאנחנו לוקחים את האלוקות ויוצקים אותה לכל מערכות המדינה והחברה, אנחנו מראים לכל העולם איך באמת חיים את הקדוש ברוך הוא, ומתוך האור הגדול הזה באים כולם ועובדים את השם. לכן המסקנה של הרב קוק היא שעבודת השם לא יכולה להיות רק שלך עם עצמך, אלא של כל העם שמייצר חברה שלמה שמופיע את השם. המקור האחרון של הפרק השני זה האיגרת של הרב קוק. זה יהיה טיפה ארוך, אבל זה נחמד, אז תקשיבו. הרדב"ז כתב לרב קוק, מה אתה מקרב את החילונים? למה אתה מתעסק עם האנשים האלה? הם עושים מלא חטאים, הם הורסים את היהדות, למה אתה בכלל מנסה לקרב אותם? והרב קוק אומר לו, תשמע, יש שני דברים שבונים את הקדושה של ישראל ואת ההתקשרות של הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל. סגולה ובחירה. מה זה סגולה? מה שיש בכל יהודי שהוא לא יכול לבחור בזה. אתה יהודי, יש בך עם סגולה, זה גם הכוח שבו העם מתלכד יחד ויוצר דברים שהם משמעותיים ומיוחדים הרבה יותר מעמים אחרים. דבר שני זה הבחירה, לבחור לעשות מעשים טובים. אז יש דורות שבהם הבחירה היא מאוד חזקה והסגולה היא מאוד נמוכה. לדוגמה, כולם מאוד צדיקים, לומדים תורה, אבל אין איזה כוח חזק לעם ישראל להופיע, הם לא מייצרים איזה משהו משמעותי, אלא בעיקר שורדים בבחירות טובות, בללמוד תורה ומעשים טובים. אבל יש תקופות שבהם הסגולה היא מאוד חזקה, למרות שהבחירה היא פחות חזקה.
לדוגמה, החילונים. הם לא בוחרים במצוות ולא בוחרים בלקיים את התורה, אבל הסגולה שלהם מאוד מאוד חזקה, יש להם חשק מטורף לארץ ישראל, הם מחבבים מאוד את כלל ישראל, את העובדה שהם מתלכדים בתור עם שלם, זה סגולה שמופיעה מאוד מאוד חזק. אומר הרב קוק, נשמות כאלה צריך לדעת איך לקרב אותם. ומי שלא יודע להבחין בין סגולה לבחירה, עדיף שלא יתעסק. ואפילו הקדוש ברוך הוא נוטע בתוך הלב שלו איזו שנאה מסוימת, כדי שהוא לא יעשה דברים לא טובים. עדיף שישנא כביכול את החילונים, ולא יתעסק כי הוא לא יודע איך לקרב אותם באמת. אבל מי שיודע להבחין בין סגולה לבחירה, יודע לשים את הדגש הנכון על הסגולה שמופיעה אצלם, בטח שהוא צריך לקרב אותם, מצווה עליו לקרב אותם. ובן אדם כזה מזהה את הנקודה שאחר כך מרבה גם כן את הבחירה שלהם. הוא מביא פה איזה משל כזה, חמורו של משיח. כמו שמשיח רוכב על חמור, ככה גם הקדושה יכולה לרכוב על אנשים שהם כביכול כמו חמור. לא בקטע מעליב, אבל חמור הוא חיה טמאה. מצד שני, יש מצוות, כמו קדושת הבכור של החמור, וכל מיני דברים כאלה, שבסופו של דבר מראים את היכולת לקדש את החומר אל הקודש. לכן בטח שצריך לקרב אותם על ידי זה שאתם דגש על הסגולה שלהם. הבן איש חי מביא סוג של משל, סיפור חמוד כזה, על ילד שלמד בבית ספר את הפסוק כי אם לבינה תקרא, והמלמד אמר לו אל תקרא כי אם אלא כי אם. אז הוא בא לאבא שלו ואומר לו, אבא, למה הוא אמר לי כי אם לבינה תקרא? בעצם למה צריך להתייחס לבינה, לתורה, כמו אמא? מה הקשר בין התורה לבין אמא? אבא שלו אומר לו, וואלה, שאלה יפה, ואז הילד אומר, האמת שיש לי רעיון למה זה ככה. ואז הוא חושב ואומר, כשאומרים לי שמישהו הוא אבא שלי, אני מבין את זה דרך השכל, אתה אבא שלי, כן, בהנחה שאני לא דומה לו, סתם. אבל אמא זה משהו שכולם רואים, כולם יודעים מי יצא מתוך אמא שלו. אפילו ברמת הרופאים, לא יודע, אנשים רואים מי נולד לאמא הזאת. לעומת האבא שזה משהו שהוא יותר בשכל. אותו דבר התורה. בשונה מסתם איזה סיפור שמספרים לי ואני מבין אותו דרך השכל, התורה היה משהו מאוד מאוד מוחשי וברור שכולנו ראינו בעיניים, והכוונה למעמד הר סיני. כל עם ישראל חווה את ההתגלות האלוקית וקיבל את התורה כמעט ישירות מהשם. ולכן היחס בין לתורה הוא כמו ילד לאמא. כי זה לא סתם בהבנת השכל, כאילו של, תקשיב, אני אומר לך זאת התורה, כך תקיים אותה, אלא בחוויה, כמו אמא, כמו לידה של ילד לאמא שלו, ככה התורה הייתה באופן ברור ישירות אלינו במעמד הר סיני. ככה גם הצורה שבה זה עובר מדור לדור, כל אחד מספר לבן שלו, תקשיב, אני ראיתי את זה בעיניים. וככה מדור לדור, ולכן בשורה התחתונה מובן למה התורה היא אם, היא כמו אמא, החוויה של הקבלה פרק ז' הוא הפרק האחרון שלנו בחומר, והוא כולל 4 מקורות שמתעסקים במה שקורה אחרי המוות. נתחיל מהכוזרי. הכוזרי ורחבר יושבים ומדברים על העולם הבא, והכוזרי אומר לו, תשמע, השכר שמגיע לדתות אחרות נשמע הרבה יותר שווה משלכם. כל מיני תענוגות ודברים שווים. אומר לו החבר, כן, אבל זה שכר שמגיע לשיטתם רק אחרי המוות. אומר לכוזרי, אם ככה, אם כל כך שווה אצלכם בעולם הרוחני הזה שקורה אחרי המוות, למה אנשים לא רוצים למות? פשוט שימותו, וככה יגיעו למקום הגבוה יותר. כוזרי אומר לו, לא, זה לא עובד ככה. אנחנו רוצים לדבוק בקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים להיות קרובים להשם. הדבר הזה יכול וצריך לקרות כבר בעולם הזה. נכון שבעולם הבא אתה מתנתק מהגוף ואתה חי באיזשהו עולם של נשמות, אבל זה לא הייעוד האמיתי שהקדוש ברוך הוא מייעד לנו. הוא רוצה שאנחנו נהיה לו עם סגולה. הוא רוצה שאנחנו נעבוד אותו כאן בעולם הזה. אם הוא היה רוצה שאנחנו נגיע לעולם הבא, אז הוא היה מבטיח בתורה, תעשו את כל המצוות, ואחרי מותכם תגיעו לגנות ותענוגות. אבל לא, הוא כותב דברים אחרים. הוא כותב והייתם לי סגולה, ואתה רואה שזה משהו שצריך לקרות כאן. וגם הדברים החומריים, השפע שיכול להגיע לנו כאן, הוא שכר של העבודה הרוחנית שאנחנו עושים. הוא נותן לו משל לשיירה שנמצאת במדבר, ואחד מהם הולך ופוגש את מלך הודו. מלך הודו מתלהב עליו רצח, נותן לו מלא מתנות ודברים שווים, ושולח איתו שליחים, והוא חוזר לחבורה שלו. כשהחבורה רואה את הדבר הזה, היא אומרת, וואלק, יש מלך הודו מטורף, תראה איזה מתנות, תראה איזה שליחים, וככה היא מתחילה לייצר קשר עם המלך הזה ולרצות להיות קרובים ולעבוד אותו, וככה להתקרב אליו למלך הודו. בנמשל, אנחנו, עם ישראל, זה החבורה שנמצאת במדבר, משה רבנו זה הוא שהלך כביכול לראות את המלך שזה הקדוש ברוך הוא, חזר עם המתנות שזה 10 הדיברות והתורה, ועם השליחים שזה הנבואה והקרבה האלוקית הגבוהה יותר שלא היינו רגילים אליה. ומאותו הרגע, עם ישראל אומר לעצמו, וואלה, איזה גדול הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים לעבוד אותו ולהיות קרובים אליו. כוזרי משתכנע ואומר, וואלה, זה מגניב ומעניין, שבני אדם לא פשוט נעלמים אחרי המוות, אלא באמת מייצרים קרבה אלוקית שרואים אותה גם בעולם הזה, ואחר כך גם בעולם הנשמות בעולם הבא. זה מה שמבדיל בין האדם לשאר החיות. הכוזרי גם מסביר לו איך אנחנו כן יודעים שיש עולם הבא שהוא רוחני ולא פיזי. קודם כל, הוא אומר שזה לא הגיוני מה שהדתות אחרות אומרות שיהיה מלא תענוגות פיזיות של הגוף, כי הגוף הוא נפרד מהנשמה בעולם הבא. מה אנחנו כן יודעים להגיד? אנחנו יודעים להגיד שעולם הבא הוזכר בדברי הנביאים, יש פסוק בקהלת שאומר שהרוח תשוב אל האלוקים אשר נתנה. יש את אליהו הנביא שהקדוש ברוך הוא אומר לנו שאליהו יגיע בזמן שיקרה תחיית המתים, שאנחנו דיברנו גם עליו.
יש לנו את שאול שמעלה את שמואל באוב, ומזה אנחנו מבינים שיש מתים שנמצאים בעולם מקביל, עולם הנשמות, ושהגוף לא פשוט, והנשמה לא נעלמת. יש לנו גם את התפילה שאנחנו רואים כל בוקר, נשמה שנפחת בי טהוריי, אתה עתיד לתלה ממני, לקחת אותה, ולהחזיר בלעתיד לבוא. זאת אומרת, תהיה תחיית המתים, זאת אומרת שיש גם עולם שהנשמה נמצאת בו בינתיים. וכמובן, יש את המושג גן עדן שאנחנו מכירים אותו מהאדם הראשון, שהיה פעם בגן עדן, גורש משם, ובעזרת השם יחזור אליו אחרי המוות, ולאחר מכן לתחיית המתים. רמח"ל ורמב"ם, שניהם מביאים את השיטה שלהם לגבי העולם הבא. אנחנו מתחילים מרמח"ל. רמח"ל מתאר בעצם 3 שלבים בכל מהלך החיים שלנו. דבר ראשון, העולם הזה. דבר שני, העולם הבא. ודבר שלישי, תחיית המתים וחיי ימות המשיח. איך זה עובד? הרקע לכל הדבר הזה זה שבעצם האדם הראשון היה בגן עדן וגורש משם בגלל החטא. ולכן יש את העולם הזה. בעולם הזה אנחנו גם חוטאים וגם עושים מצוות. אחר כך אנחנו מגיעים לגן עדן, בשונה מהאדם הראשון שהיה אמור להיות בגן עדן, אנחנו נצטרך להגיע רק אחרי המוות, ושם אנחנו מתנקים כביכול, מזדככים מהדברים הרעים שעשינו בעולם הזה. אם אנחנו צדיקים, אנחנו מגיעים ישר לגן עדן. אם אנחנו רשעים או עושים דברים לא טובים, קודם כל גיהנום. אבל מה שבטוח זה שהנשמה שם מתפרקת כביכול מהדברים הרעים שלה. עכשיו כשהיא נותקת מהגוף היא יכולה בעצם להתרכז בדברים הטובים, להזדכך ולהתנקות, לקראת השלב השלישי שהוא ימות המשיח. ימות המשיח תהיה תחיית המתים, וכולם יחזרו לחיות חיי נצח אינסופיים בעולם הזה. יהיה גוף בימים האלה, אבל הגוף יהיה שולי יחסית. הנשמה תוכל להאיר, זה מה שאנחנו לא יכולים להסביר אותו עד הסוף, להאיר כאילו בצורה הרבה יותר משמעותית מאשר הגוף. אז בעצם בעולם הזה הנשמה מפסידה בזה שהיא עם הגוף, בעולם הבא היא כאילו מקבלת חזרה את מה שראויה לו, ובימות המשיח היא נמצאת בצורה הכי מושלמת שלה, וככה זה נמשך עד סוף כל הימים. זה מה שרמח"ל אומר. הרמב"ם רואה את הדברים בצורה שונה. הוא אומר שבעצם השכר האמיתי שלנו בכל מקרה יהיה רק בעולם הנשמות, שהוא העולם הבא. ולכן גם אחרי תחיית המתים, אנשים בסופו של דבר ימותו שוב ויגיעו לעולם הנשמות. שם זה המדרגה הכי גדולה שאפשר להיות. הוא לומד את זה משני דברים. א', כשכתוב בתורה למען ייטב לך וארכת ימים, הכוונה היא לא ארכת ימים בעולם הזה, אלא ימים ארוכים בשפה גבוהה, הכוונה יום שכולו ארוך שזה העולם הבא. דבר שני, העונש הכי חמור בתורה הוא כרת, שבאדם נחרט מעם ישראל לאחר המוות, ולכן הדבר הכי טוב שיכול לקרות זה להמשיך להיות שייך בעולם הבא. אז לפי הרמב"ם, אנחנו חיים את החיים ומתים. יש באיזשהו שלב תחיית המתים שמחזירה את כל המתים לתחייה, אבל גם אחרי השלב הזה אנחנו חוזרים למות ולהגיע לעולם הנשמות. הוא מדבר על זה שהשכר בעולם הבא הוא שכר רוחני בלבד, כי אין גוף בעולם הבא. ולכן הוא גם צוחק על הדתות האחרות שאומרים, השכר שלכם בעולם הבא זה כל מיני תאוות ואוכל ונשים. מה הקשר? בעולם הבא אין גוף בכלל. השכר הזה חייב להיות משהו רוחני. אנחנו לא יכולים לדעת מהו בדיוק, כי לא היינו שם, אבל זה קשור להשגה שהשגנו בעולם הזה. כמה שהתקדמנו, כמה שדבקנו בחוכמה, כמו שאמרנו בפרק הראשון, שזה המטרה של הבן אדם, להיות כמה שיותר חכם במובן הזה של קרבת אלוקים. ככה בעולם הבא אנחנו מקבלים על הדבר הזה שכר. ולסיום, מה המטרה של ימות המשיח אם בסופו של דבר גם מהם אנחנו נמות? התשובה היא שזה יהיה זמן עם הרבה פחות צרות, מלכות ישראל חזקה, המציאות תהיה הרבה יותר גבוהה וככה נוכל לעבוד את השם. אז למה אנשים כל כך מפחדים מהמוות? הרב קוק מנסה לענות על השאלה הזאת, כי הוא מתבונן בזה שהרבה מאוד אנשים פשוט כל הזמן חושבים, יום אחד אני אמות, אמא לי, אני אגמר. אז הוא אומר שבעיקר מה שגורם לאנשים האלה לחשוב ככה, זה שהם מתעסקים בדברים שיש להם סוף, בחומר. אם אני מתעסק כל הזמן דברים חומריים, הדברים האלה יום אחד ייגמרו, והדברים האלה הוא קורא לזה המוות שולט בהם. כאילו יום אחד יהיה להם סוף, אז גם אני חושב כל הזמן על הסוף שלי, ועל זה שאין לי מטרה מספיק רוחנית ועליונה, אלא רק הדברים החומריים האלה, וזה ייגמר יום אחד, ואני לא אוכל לקחת את כל זה לקבר שלי. מה יכול לעזור לבן אדם להתמודד עם הפחד מהמוות? דבר ראשון, להתמקד בדברים הנפשיים, המוסריים, תיקון החיים ברובד העמוק שלהם. הדברים האלה גם קיימים במציאות אחרי שאני אלך, וגם קיימים בי אחרי שאני אלך. זה דבר אחד. דבר שני, פיתוח הרוח הלאומי. כשאני חלק מעם ישראל, מעם שלם, שיש בו משהו שמתקיים גם אחריי, אני פחות מפחד מהמוות. ודגמנו את זה על חיילים שיוצאים לקרב, שאומרים, יש מה שישאר אחריי, יש מטרה חשובה שבשבילה אני אמות, ולכן המוות פחות מפחיד.